קוראים לי שמירז, והחלום שלי זה לפגוש את חלי ליום אחד. משטרה, שלום. להיות שוטר זה לא רק הצלת חיים, זה לפתור בעיות לאזרחים במקומות הכי הכי כואבים שיש. כל יום הוא הרפתקה חדשה. אני יכולה לבכות מעצב או לצחוק מהתרגשות. חלי, את יכולה בבקשה לבוא למשרד? אני בא אליו. אוקיי. נו, איך זה להיות במשטרה? כיף. מי שלא רואה עדיין, ביום הזה אנחנו מארחים את שירז קסטיאל, שחולה במחלת אי ספיקת כליות. והמשאלה שלה הייתה בעצם להיות שוטרת ליום אחד. אז אנחנו יוצאים עכשיו לסיור שטח בניידת. אם עכשיו יהיה לנו איזשהו אירוע שוט, או חטיפת תיק, או כל אירוע אחר, את יצאת איתי ביחד? כן. הסיור היה כיף, וכשאני יחד עם השוטרים אני מבינה את העבודה שלהם. אני רוצה להתגייס לתחנת אשדוד לעשות שירות לאומי. אני רוצה להגיד לכם באמת המון המון תודה. תודה לחיילי שהסכימה ליום המפואר הזה, היום המיוחד. שמי איבט ואני מעמותת Make-A-Wish, ואני רק רוצה מעבר להגיד שנה טובה. אני רוצה להסביר לכם על איזה מעשה פשוט מיוחד שאתם עשיתם היום מתחת לפיקוח של חלי. זה נוטה, אנחנו מגשימים חלומות לילדים חולים עם מחלה מסכנת חיים, אבל זה לא רק היום שאנחנו מגשימים את החלום, זה היום ששירז בטוח תיקח איתה לעוד הרבה הרבה ימים, וזה נותן כוח ושמחה ותקווה לכל דבר בחיים. אז בשם כל יחידת השיטור העירוני ותחנת אשדוד, זוכרת שהצטלמנו כולנו בחוץ? לשירז קסטיאל, מאחלים לך המון בריאות, חג שמח, אוהבים יחידת שיטור עירוני אשדוד, ויש לך פה תמונות מכל פרק ופרק שעשינו לך במהלך כל היום הזה.